סבתלה, כבר סיימנו את המדיטציה? עדיין לא סיימנו. רק לנשום ממש עמוק ולהתחבר לאוקיינוס הגדול. להפוך לאחד עם האוקיינוס. למצוא את השלווה, את הדממה, את הריכוז. אני כבר מצאתי את זה. את השקט ו... את הדממה. תשטפו מכם את כל הסחות הדעת מסביב. במיוחד הסחות דעת כאלה. ועכשיו לקחת נשימה ועכשיו לשחרר הכל. אני לא יכול לעצור את עצמי, זה יותר מדי חמוד. תתנגד לחמידות הזאת, בייבי. אבל זה בלתי ניתן להתנגדות. לא, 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 אני אחד עם האוקיינוס. אני לא שומע אותך. אתה חייב לנסות, בייבי. נו, תנסה. אני לא יכול! אני יכול להסביר הכל? הוא גם רוצה לעשות מדיטציה. יודע מה? אולי אתה צודק, בייבי שרק. אבל אתה חייב לזרום עם הזרם כדי לגלות את זה. סיימתי, אז מה עכשיו? בייבי שארק, בקרוב בניק ג'וניור. ניק ג'וניור.